עכשיו תתחיל, מעולה. אז השאלה שהכנתי לכם זו שאלה נוספת בשימור תנע, ובואו נראה אותה, זו שאלה קלאסית לבחינות. אז יש לנו כאן צינור, כן? ופה נכנסת איזושהי מהירות פנימה, בסדר? אנחנו יודעים את הלחץ שם, ושימו לב, הלחץ נתון בגייג', בדרך כלל נתונים יהיו בגייג', אוקיי? אז שימו לב לזה, אולי נצטרך את האבסולוטי לפעמים, אז צריך לדעת לחזור ביניהם. אתם יודעים גם מה המהירות בכניסה, אין בעיה, ואנחנו גם יודעים את הגודל של הכניסה. A in. בואו נעשה את הצינור יותר מרשים, והנה פה, עד לכאן. והזורם הזה נכנס פנימה, אני אפילו אגלה לכם שזה אוויר, בסדר? אוויר שנכנס פנימה, וכאן יוצא החוצה, זורם פה, הנה. אתם יודעים, אפילו בואו ניתן למהירות צבע יותר, יותר ברור. ניתן פה ככה, זה יהיה U in, וכאן יש את U out, מצוין, שאנחנו לא יודעים אותו. אני לא יודע את U out, בסדר? יש לנו כאן איזשהו גובה דלטה Z שאנחנו לא יודעים, גם אותו, מעולה. וכאן אתם כן יודעים את הלחץ ביציאה, out gauge ידוע, בואו ניתן לו V, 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 והאם את הגיאומטריה אתם יודעים? יש, אתם יודעים גם את הגיאומטריה. אז אתם יודעים את הפתח הזה למה הוא שווה. אוקיי, מעולה. אז אנחנו צריכים למצוא את הדלטה Z הזה. ברורה השאלה? זורם אוויר נכנס מכאן, ז'לוק, לוק, לוק, ויוצא מפה, רוצים את הדלטה Z הזה, ומציעים לנו איזושהי הצעה. אומרים, הזניחו, הזניחו חיכוך, בסדר? ומצאו את דלטה Z. יש? מעולה. אוקיי, איך אפשר למצוא דלטה Z? רעיונות בקהל? ברנולי, מעולה. מה ברנולי מדבר? הוא מדבר, אני יודע שבנקודה הזאת, לאורך קו זורם, יש שוויון לחצים לנקודה הזאת, נכון? לחצים כאילו כל סוגי הלחצים. ההידרוסטטים, הדינמיים והרגיל. אם אני סוכם את כולם, זה לא השתנה. מי מהם יקבל יותר דומיננטיות בנקודה הזאת, זה ישתנה. נכון? כי הנקודה הזאת יש לה לחץ הידרוסטטי בפוטנציה שיכול לעבור ולהיות לחץ אחר כאן. נכון? כי היא גבוהה. בסדר? אז אותו דבר כאן. אז בחור פה אמר, אני רואה דלטה Z. זה כבר קופץ לי לברנולי. מתי עוד ברנולי צריך לקפוץ לכם? דלטה. מה? דלטה P. מעולה. גם דלטה P וגם עוד אחד? V בריבוע. נכון? כי יש שם את ה-V בריבוע הזה. אז בדרך כלל שלושתם זה דברים שמיד אני, וואו, צריך לבדוק מה קורה עם ברנולי, בסדר? מעולה. אז בוא נעשה את ברנולי, בסדר? אז אני אבחר נקודה שאני יודע את המהירות שם ואת הלחץ שם, נכון? אני יודע את זה כאן. נכון? זאת תהיה נקודה אין שלנו. ואיזה עוד נקודה אני אבחר? היציאה. אני אבחר את היציאה כי אני יודע את הלחץ שם. אז אני אבחר את היציאה, out. אז מה ברנולי אומר? אני הולך לכאן צלם. אז יש לנו, הוא אומר הלחץ בנקודה אין, הלחץ האמיתי, מה זה הלחץ האמיתי? זה אם יש לי כאן קוביית אוויר, כמה המולקולות האלה משתגעות לכל הכיוונים. לכל הכיוונים, בסדר? זה משפט חשוב לכל הכיוונים. ועוד, אם הנקודה הזאת יש לה מהירות, זאת אומרת שהיא יוגרת בתוכה לחץ בפוטנציה. זה כרגע מבוסס על מהירות. זה כמה הקוביה הזאת מהירה. זה U in בריבוע, נכון מאוד, ועוד לחץ הידרוסטטי. הגובה שלי נותן לי בפוטנציה איזשהו לחץ שאני אולי אחרי זה יוכל להשתמש בו. Rho G Z in. מצוין. זו נקודה אחת. כל הנקודות שוות לקבוע הזה, אם אני יכול להשתמש בהנחות של ברנולי. אצלנו נניח זרימה תמידית, נזניח שחיכוך זניח, האוויר שלנו לא דחיס, בסדר? ניקח את כל ההנחות האלה, ובדרך כלל בבחינה ייתנו לכם את ההנחות האלה, כן? אלא אם כן זה יהיה איזשהו רמז לזה שאתם צריכים להניח את הדבר הזה. שאלה? אני חושב שאם אני
כאילו שאלה קצת מוזרה, אבל איך אני יודע שהקו זורם שנכנס באין הולך בדיוק למקום שבו... זורם שנכנס מפה, בסופו של דבר יצא מכאן. לאן יש לו ללכת? אין לו לאן לברוח. איך אני יודע לזה? הבנת את השאלה? כן, שאלת איך אני יודע שזה לא זה או לא זה או לא זה או לא זה. אז זה איזושהי, ברנולי זה תמיד איזושהי הנחה. אז אתה מניח שרוב החלקיקים פה נעים במהירות הממוצעת, you out. בסדר? זה הרעיון. ברנולי הוא תמיד הנחה. הוא לא מדויק כי הוא מזניח מה? מלא דברים, ביניהם חיכוך. אוקיי? הוא לא מדויק. אבל הוא כן נותן הערכה. כשאני מפיל משהו מאיזשהו גובה, אני יכול לחשב תוך כמה שניות זה ברצפה וגם באיזה מהירות זה פגע. האם זה מדויק? זה קרוב מאוד, כן? כי הזנחתי כוח גרר של האובייקט הזה שנפל, אותו דבר ברנולי. מעולה. אז זה שווה לקונס, זה אומר שאני יכול להשוות את זה לנקודה אחרת. נכון? אז אני אשווה את זה לנקודה out. P out, מעולה, ועוד חצי row U out בריבוע, ועוד row G Z out. מעולה. אם אני מסדר את האגפים, אני אקבל ככה. Z in פחות Z out, נכון? row G שווה P out פחות P in. בסדר, ועוד רו חלקי 2, U out בריבוע, פחות U in בריבוע. כן, הטוש הזה להתראות. בסדר? משהו לא ברור, לכתוב יותר חזק, הכל? יש לנו, אני אומר מה זה, כאן יש לנו Z in פחות Z out, זה דלטה Z שאנחנו רוצים למצוא, נכון? רו G של אוויר, רו יודעים של אוויר, G יודעים 9.8, P out פחות P in. האם זה משנה אם נציב פה גייג' או לא גייג'? נכון, כי מה רשום פה? רשום פה P אבסולוטי, נכון? פחות P אבסולוטי שם. אבל אני יכול להציג את זה כ-P גייג' ועוד P ATM פחות, בוא נקרח פה out, פחות P גייג' in ועוד P ATM, נכון? זה הדבר הזה. ו-P ATM פשוט טיפול. אז אני יכול לחסר את הגייג'ים, זה ייתן לי אותו דבר. אין לי בעיה, מגניב. אז יש לי את הנתונים האלה, אני לא צריך להמיר אותם. אדיר, U in אני יודע, אבל את U out אני לא יודע. נכון? מה אני יכול לעשות כדי למצוא את U out? שימור מסה, קלאסי. אוויר נכנס לשם, יוצא משם, אני יודע את כל הגיאומטריה, אני יכול להשתמש בשימור מסה אינטגרלי. עוד פעם? כאן זה חיסור. זה חיסור. כן, יש פה כחול ממקודם, לא יודע למה. בסדר? מעולה. אז בעצם כדי למצוא את U out, אנשים הציעו להשתמש בשימור מסה. קלאסי, קלאסי, אין מבחן שבו אין שימור מסה. תמיד צריך את זה, בסדר? מעולה. אז אני רושם פה, איך הולכת משוואת שימור המסה? תזכירו לי. DM ל-DT אומר כמה המסה שלי משתנה בזמן של המערכת שלי, ואתה צודק שהדבר הזה נגיד שהוא שווה ל-0. נכון? אנחנו לא מאבדים, אבל אם אני רוצה בצורה מתמטית להגיד כמה מסה יש לי, איך אני אגיד את זה? כמה מסה שלי משתנה? אני אגיד שיש לי שינוי בזמן של הביטוי מסה שלי באמת, רו די-וי, נכון? זה אומר כמה מסה משתנה, ועכשיו אני צריך לרשום את הסיבה למה המסה משתנה, כי חלק ברח החוצה או נכנס פנימה, נכון? אז אני רושם ועוד, חלק זה קונטרול ווליום, זה קונטרול סרפס. חלק מהמסה שלי רו קיו דוט די-איי. אוקיי, בוא נסביר מה רשמתי פה. הדבר הזה אמרנו שהוא שווה 0, נכון? יש? זה המסה שלי. זה תסכום את כמות, את משקל החלקיקים על כל נפח ותראה כמה זה משתנה בזמן. אבל למה שמשהו ישתנה בזמן? כי דברים יצאו או נכנסו החוצה. אצלנו זה שווה 0. למה? אנחנו מניחים steady state. נכון? זה כל הזמן זורם, זה כל הזמן יוצא, לא אמרו לנו שדברים משתנים בבעיה. זה לא נחבא, זה לא נסגר. בסדר גמור. יפה מאוד. מה זה Q? אוקיי, שאלה מעולה. Q זה הדרך היותר בוגרת לרשום את זה. כאן, מסה שלי יכולה לצאת בתנאי אחד. או שהנפח בקרה שלי
בא אליה ומוציא אותה החוצה, למשל דמיינו שאני חלקיק, והיציאה הזאת מתקרבת אליי, אני לא זז, אני חלקיק זורם בלי מהירות בכלל, אוקיי? אבל היציאה מתקרבת אליי. אני עכשיו בחוץ, אתם רואים את זה? זו היציאה נגיד? אז הביטוי כאן זה ביטוי יותר משוכלל שאומר את הדבר הבא. הוא אומר, U של הזורם, פחות כמה CS, היציאה, הוא נעשה פה היציאה יותר טוב, היציאה זזה אליך. אתם רואים את זה? היציאה, המהירות של היציאה. כי יכול להיות שאני אפס, אבל היציאה פשוט באה אליי. אז יוציא אותי החוצה. אתם רואים את זה? זה בחירה של הנפח בקרה. איזה... זה לא מהירות יחסית? אפשר להגיד, כי זה מהירות יחסית, לגמרי. זה מהירות יחסית. מהירות פחות מהירות אחרת, זו המהירות ביחס למהירות אחרת. עכשיו שימו לב, אני עוד לא רשמתי פה שום דבר, כי לא בחרנו נפח בקרה. מה הנפח בקרה שנבחר? את כל הצינור נבחר. את כל הזורם שבתוך הצינור. למה? כי אני רוצה לתפוס את הכניסה הזאת ואת היציאה הזאת. מעולה. אז בואו באמת נפרק את הדבר הזה, את האינטגרל הזה, לשני אינטגרלים, כי זה כל הסיפור שלנו. אז יש לנו את הכניסה, נכון? הכניסה היא אינטגרל על A in, תסכום לי אלמנטים מתוך A in, שיש להם צפיפות רו, הצפיפות לא משתנה אצלנו בבעיה. מה ה-Q שלנו? הקונטרול ווליום שבחרנו, ה-CS שלנו לא זז. CS לא זז. אז אנחנו נשארים רק עם U זורם. בסדר? ברור? מעולה. אז כאן אני רושם את U זורם, שתגידו לי מהו? U in. עוד פעם, מה? U in, בוא, צריך לתת מערכת צירים. נכון? Y ו-X. נכון? בסדר? אז מה הכיוון שלו? למה מינוס הוא כיוון פלוס X? פלוס X. יפה, עוד לא רשמתי את ה-A. דוט DA. מה זה דוט DA? זה איזושהי יחידת שטח קטנה שתבנה לי את זה, נכון? אבל מה הדגל שמגדיר איפה היא נמצאת? אם אני רוצה להגדיר את המשטח הזה, אני תוקע דגל החוצה מהקונטרול ווליום שלי. דגל החוצה, זה לא נכון. זה מגדיר את ה-A in. וכאן, אם אני אשים דגל, הוא מצביע לשם. איזה כיוון הוא הצביע? מינוס X, מעולה. אז שני אלה ביחד ייתנו לי מינוס, רוב הזה קבוע יכול לצאת החוצה, U in שלי נשאר פה, U in, נכון? והדוט הזה מה עשה? הוא ביטל את הוקטוריות, אין וקטורים פה, ואם אני ממשיך את האינטגרל על כל ה-DA'ים האלה, מה אני אקבל בסוף? A in, זהו. מצאנו את האיבר של הכניסה. זה איבר שאומר כמה מסה נכנסת לי. ככה צפיפות חלקיקים, מכזה פתח בכזאת מהירות. בסדר? ברור? בואו עכשיו אתם תעשו לי את החלק השני. מה החלק השני? יש לנו אינטגרל, נכון? על מה אני סוכם? אני רוצה על היציאה, בדיוק כל המקומות האלה אין לי כניסה או יציאה של זורם, כן? אז אני עושה פה A out, מעולה. פה אני שם row, נכון? ואז אני שם U out. באיזה כיוון הזורם יוצא? יפה מאוד, מינוס X, dot DA, אבל באיזה כיוון ה-DA שלי? עוד פעם מינוס X, הוא גם מצביע לשם, מצביעים היציאות האלה באותו כיוון. מינוס X. אז המינוס והמינוס הופך להיות פלוס, מצוין, row, u out, בסדר, וה-DA נסכמו לתת לי את כל A out. מעולה. שווה 0. מה שכיף במשוואה הזאת זה ש-row בדרך כלל נופל, כי הוא יצא מהאינטגרל, הוא בלתי דחיס, זה עובר אגב ואני מקבל את המסקנה הזאת. רואים פה? באזור הזה? אז המסקנה היא ש-u out שווה U in כפול A in חלקי A out. בסדר? ברור? את זה אני לוקח, הולך לפה, שם במקומו, ואני מקבל את התשובה הסופית שאני צריך. בסדר, אפשר לסדר אותה קצת, אז בואו נרשום את זה מסודר יותר. אז דלטה Z שווה דלטה P רו G, אני יכול אפילו להוסיף פה גייג' ועוד, U in בריבוע,
A in חלקי A out פחות 1 2G. בסדר? ברור? סבבה, זה היה easy peasy. עכשיו נשאלת שאלה אחרת, יותר מאתגרת. מהו הכוח לקיבוע הצינור הזה במקום? אוקיי? אם אתם מכניסים צינור לגוף של מישהו ואתם רוצים שהוא יעשה משהו, או אם הדבר הזה הוא חלק ממכשיר הטיפולי שלכם וזורם בו איזשהו זורם, הוא ירצה לטוס כמו טיל, נכון? אנחנו צריכים לדעת כמה כוח אנחנו צריכים להשקיע כדי להחזיק אותו בתכנון תכן שלנו, נכון? אז איך נדע מה הכוח שפועל עליו? אז אני מוחק את זה. עכשיו, אני רוצה שתמיד יקפוץ לכם הנורת הזרה הזאת. למישהו יש כיוון איזה נוסחה נשתמש? בדיוק, שימור תנע של המערכת. עכשיו, תמיד ששואלים שאלות שקשורות לכוח, מיד זה צריך להדליק נורת הזרה DP ל-DT, כי זו ההגדרה של כוח לפי ניוטון, נכון? אז תמיד שמדברים על כוחות, זה צריך לקפוץ לכם. אז המשוואה הזאת הולכת בצורה מאוד מאוד דומה למשוואה של שימור מסה. מאוד דומה. למה היא יותר מסובכת, המשוואה של אתנה? כי היא וקטורית. אני צריך לוודא שאנחנו בסדר עם הוקטורים. אז בואו נרשום אותה. אז בואו תכתיבו לי אותה. השינוי בתנה ל-DT שווה למה? סיגמה F זה למה זה שווה. אבל במכניקת זורמים, טוב, וקטור, נכון? במכניקת זורמים, איך אני מגדיר את זה? איך אני בודק כמה תנה השתנה במערכת שלי? בדיוק, אני קודם כל בודק את כמה בכלל התנה במערכת שלי, בנפח שלי, משתנה בזמן, נכון? זה שווה ל-Rho, הווקטור U, DV. זה ביטוי ל... תנה של איזשהו נבחון קטן, שאני כופל אותו ב-DV, אני ממש מקבל מסה כפול U. אתם רואים, Rho DV זה מסה, U זה התנה. גוזר בזמן, בום. למה שזה ישתנה בזמן, התנה הזאת? כי משהו יוצא או נכנס. אני מקבל חלקיקים עם הרבה תנה, או מקבל חלקיקים עם מעט תנה. כן? זה מה שקורה פה. איפה הביטוי שאחראי לזה? הוא מופיע פה. זה על הקונטרול ווליום, זה בנפח עצמו מה קרה. זה מה קרה בנפח עצמו. לחלקיקים האלה. יש? ועכשיו הקונטרול סרפס, זה מה קרה לאורך הדפנות האלה. האם קיבלת איפשהו תנה מאחת הדפנות? האם איבדת איזשהו תנה מאחת הדפנות? זה ברור? כאן מה יש לנו? רו כפול? לא כפול U, יפה. קודם כל כפול U. דווקא זה נכון, כפול U. ואז אנחנו כופלים את זה ב-Q.DA. זה אותו Q ממקודם, ממשוואת המסה, נכון? אם יש לי תנה מסוים, אבל היציאה באה אליי, אז ביחס לקונטרול ווליום, יכול להיות שהתנה הזה לא משמעותי. נכון? אם יש לי איזושהי מהירות, אבל הקונטרול ווליום רודף אחריי, ביחס אליו, אין לי תנה, נכון? אתם רואים את זה? אין לי תנה ביחס אליו. זה מה שמעניין, כמה ברח או יצא מהקונטרול ווליום שלי. בסדר? אז... זה ביחס למערכת צירים שאיתה אנחנו מסתכלים על העולם. זה היו הזה, נכון? אז אם המערכת נעה ואני שמתה מערכת צירים שגם נעה... זה כבר שאלות מאוד מתוחכמות. מערכת נעה וגם זה, זה מה שעשינו הטיל קצת. כן? זה קצת יותר מסובך. נכון? אבל אצלנו יש מערכת צירים נייחת. אני צריך לראות את השאלה. אם ה-CS שלי זז, אני עושה את המערכת צירים שלי שהיא גם זזה איתו. אני קיוב איוז אותו דבר. אם, מה זה קיוב? בוא נזכיר מה זה. זה U זורם פחות U של קונטרול ווליום. קונטרול סרפס, קונטרול ווליום של היציאה. נכון? שני אלה נצפים מהמערכת צירים שלך. סבבה? למשל, במערכת צירים שלנו, האם הקונטרול סרפס זז? הוא לא זז. אז זה שווה 0. בחרנו קונטרול סרפס נייח. נכון?
היה לנו חופש לבחור איזה שאנחנו רוצים. כן? זה לא רץ לשום מקום, אין לי שום אינטרס לבחור אחד שרץ. מי שראה את השאלה האחרת שעשיתי, של שימור מסה, היה כדור שזז במהירות קבועה. אמרתי, הקונטרול ווליום שלי איתו, לא זז ממנו. זה היה הרבה יותר קל לפתור ככה. בסדר? כאן אין שום דבר זז. בסדר? מעולה. אז באמת יצא שזה וזה הם אותו דבר. אבל זה בגלל שזה אפס. כן? ושוב, כל אינטרפטציה של כל אחד מהם משתנה בהתאם למערכת צירים שתבחר. כן? אבל זה לא פיזיקה אחד מהם. הדגש פה זה לא טרנספורמציית גלילי. בסדר? הדגש פה זה זרימה. אוקיי? מעולה. טוב, אין לי שינויים בזמן בתנע, נכון? מה שקורה לנקודה הזאת, הזמן חולף, אבל קורה לאותו דבר, נכון? כל מה ממשיך להזין מפה, והנקודה הזאת חשה את אותו תנע. הקובייה הזאת, יש לה בזמן את אותו רו ואת אותו יו, נכון? בזמן, זה לא משתנה. אז האיבר הזה מת בזמן. מצוין, אבל האיבר הזה, יש פה איזה סיפור אחר שלא קשור לזמן. בואו תכתיבו לי מה יש לנו כאן, אוקיי? כי זה היותר מאתגר. אז קדימה. אז כמה מקומות שבהם התנה לאורך השפה לא מתאפס יש לי? יש לי רק שניים כאלה, בכניסה וביציאה, נכון? אז בואו נרשום אז. יש לנו כאן, שימו לב, זה ממש דומה למה שעשינו. A in. לא הבנתי למה איפסנו, אבל כבר הזה, ונגיד את הדיפי לדיפי, אנחנו לא מאפסים. את זה? כאילו זה גם משתנה בזמן. אוקיי, בוא נסתכל על זה. לא הפסתי את זה. נכון? מסתכלי. זה לא משתנה בגלל ש... נגיד פה הייתי שם פצצה. בסדר? הפצצה הזאת מתפוצצת ומעיפה לי מלא מלא דברים לצדדים. משהו קרה בקונטרול ווליום, בזמן, ששינה את התנה ויכול להפעיל כוח רגעי. זה לא הסיפור אצלנו. אצלנו לכל נקודה פה יש תנה. יש ערך. 5. לא יש 7. לא יש 9. יש ערכים, ואני יכול לסכום אותם על כל דיווי, אבל כשאני אעשה נגזרת בזמן, הערכים האלה לא משתנים בזמן. אין להם שום תרומה לשינוי תנה בזמן. יש להם תנה, לא משתנה בזמן. לעומת זאת כאן יש משהו שנכנס למערכת ויוצא מערכת ומזין אותה. אוקיי? ממשיך להזין אותה. הרבה מתבלבלים בזה בביטוי של DM, בואו נחזור רגע ל-DM. DM ל-DT שווה ל-Row DV, משתנה בזמן, ועוד CS row QDA, אוקיי? זה אפס, את זה אני מעביר אגף, את זה אני מעביר אגף, סליחה, ואני אקבל row QDA מינוס שווה נגזרת בזמן row DV. זה בעצם דרך אחרת לרשום את משוואת שימור המסה. זה המסה שלי, row כפול DV משתנה בזמן. למה זה קורה? למה הוא נוצר? בגלל שמישהו או נכנס או יוצא מהקונטרול ווליום. אם הוא נכנס, הוא מזין אותי, נכון? הוא מזין אותי. אבל ה-DI הפוך, אז ה-DI נותן מינוס, המינוס והמינוס הזה מתבטלים. הזין אותי, נכון? בגלל ההגדרה של הקונטרול ווליום, או הפוך. כאילו, הוא נוצר בגללו. אתם מבינות את זה? מבינים את זה? בסדר? אני מבינה את זה, הראשון לא, אני אקלות לך. בסדר גמור, בסדר גמור. טוב. סבבה. אז בואו נפתח את האינטגרל הזה, וחבר'ה, פה בבקשה, גם במבחן, בבקשה, תהיו זהירים, תעשו איזה שלב שלב, אל תקפצו, בסדר? אל תגידו, אני יודע מי זה Q, אני יודע מי זה U, אני יודע מי זה DA. תרשמו כל אחד בצורה מפורשת, אני אוהב לעשות את זה. רו, מקום ל-U. מי זה U של אין? זה U אין באיזה כיוון? X קו, ומצוין, פלוס X, מעולה. נתתי לו את המקום שלו, אוקיי? עכשיו אני צריך לרשום את Q. מי זה Q שלי? זה, במקרה שלנו זה U-in, אז אני רושם את אותו דבר פעמיים, את אותו U-in. מעולה, דוט. מי זה ה-DA שלי? DA, יחידת שטח קטנה, ומינוס X, נכון? זהו, רשמתי את הכל כמו שצריך. U-in ו-U-in, יש לי פה row, U-in בריבוע. שניהם נתנו לי בריבוע, נכון? שני אלה נתנו לי מינוס, נכון? ואם אני סוכם את ה-DA הזה, אני מקבל את A-in. ברור מה קיבלתי פה? זה התנה שיש לי מהכניסה. בסדר? מעולה. ועוד, הביטוי הבא.
אותו דבר, חברים, בדיוק אותו דבר אני רוצה. כאן את מי יש לי? את רו, נכון? בואו נעשה זה פה. ועוד, אינטגרל, אינטגרל על מי? על מי אנחנו בודקים עכשיו? בודקים A out, מעולה. רו, מי זה U כאן? בדיוק, U out, יפה. U out באיזה כיוון הוא? מינוס X, יפה. וכאן מה יש לנו? את ה-Q שלנו, מי Q שלנו? בדיוק. מינוס, סליחה, U out, מינוס X, יפה מאוד. דוט, מי זה ה-DA שלנו? DA מינוס X, שתי היציאות הן מצביעות לאותו כיוון, נכון? מינוס מינוס נותן פלוס, אבל נשארנו עם מינוס, טררם, הפתעה. יש לנו פה מינוס מבחינת הסימן. U out, יש לנו U out בריבוע. מעולה, איזה שטח אנחנו מדברים? A out. מינוס ומינוס, אתם רואים את זה? מינוס ומינוס, זה מה שיש לנו כאן. אוקיי, מצאנו את התנה שקורה לזורם, זה השינוי תנה שיש בזורם. מה יוצר שינוי תנה? זה מה שאת אמרת בהתחלה, כוח. אז בואו נלך ללוח הזה ונעשה דיון על הצד השמאלי של המשוואה. דרך... שאלתי מה הכוח שהצינור הזה מחזיק, שהצינור הזה צריך לעמוד בו כדי שהזורם לא יעיף אותו כבינימט. בסדר? מישאל? בסדר? מעולה. אז עכשיו, דרך אגב, את זה אפשר לכתוב בצורה הרבה יותר קומפקטית, נכון? עשינו את משוואת שימור המסה, אנחנו יודעים על הקשר ב-N in, A out, נכון? יש לנו קשר, אפשר לרשום את זה יותר נעים. בואו נרשום את זה כבר יותר ידידותי למשתמש. מינוס רו, U in בריבוע, A in, ובסוגריים 1, זה בעצם האיבר הזה, ועכשיו אני צריך לעשות את התיקון, שזה A in, משהו חסר יחידות שמתקן, A out. בסדר? זו התוצאה שיצאה לנו. עושה אותה בצבע אחר. זה לא. בסדר? יש לנו את זה? מעולה. טוב. אני עובר ללוח הזה. בלוח הזה אני רוצה לדון בצד השמאלי של המשוואה. במה יוצר שינוי בתנה, ואמרנו שזה, בום, כוחות. אז מי נותן פה מכות, מי נותן פה את הכוחות? אז אני רוצה להזכיר, יש לנו תכלס שני סוגים דומיננטיים של כוחות, נכון? אפילו אפשר להגיד שלושה. אבל יש לנו שניים דומיננטיים. מי אלה? כוחות מסוג... כן? גוף. חבר'ה, תטעו, תגידו, תנחשו, הכל בסדר, אתם באים פה, אני רוצה שזה יהיה האזור הבטוח שלכם. כן? מה? בדיוק. יש כוחות שפועלים לאורך המעטפת שלי, ויש כוחות שפועלים בתוך הגוף של הזורם. מצוין. ויכול להיות גם כוח מבחוץ שמפעיל על הזורם. נכון? אז בואו נרשום את זה. אז יש לנו סיגמה F. סיגמה F, למה אנחנו יודעים שהוא שווה ממשוואות הזרימה לזה, למינוס רו U in בריבוע A in 1 ועוד A חלקי A, כאן זה out, כאן זה in. זה מצאנו, רוצים למצוא למה אתה שווה. אז למה הוא יכול להיות שווה? אז יכול להיות שווה לשלושה דברים. או שהוא שווה למה שנקרא body force, כוחות שפועלים בתוך הקונטרול ווליום. איזה יש לנו כזה? למשל גרביטציה, נכון? את יכולה להגיד לירון, כל מולקולה כזאת שנמצאת בתוך הצינור, כאן הנה, חמודה הזאתי, הנה, נעשה, איזה, אמרנו שזה, אמרנו שזה אוויר. אז בואו נעשה O2. בסדר, ה-O2 הזה, הוא מרגיש את כדור הארץ. אני מרחף מעל מרכז כדור הארץ, אני אוטומטית מרגיש משהו שמושך אותי. עכשיו, אנחנו לא מסתכלים על O2, כל הכבוד ל-O2, אנחנו מסתכלים על 10 ב-12 O2, שזה אומר רו שלנו. אנחנו מסתכלים על, יש לנו body force, שזה כוחות על הקונטרול ווליום. אני אומר, יש לי פה מצבור מסות, כן? מצבור מסות, שכל אחד מהם
מרגיש את כוח הגרביטציה, זה בעצם מה שהופך את F לווקטור. נכון? כאן דרך אגב, מה הסימן שיצא לנו? לא רשמנו סימנים, חבר'ה. הכל פה ב-X, נכון? X ו-X. שימו לב שהדוט הזה, את מי הוא הרג? אבל הוא נשאר עם ה-X הזה. נכון? גם פה, הדוט הרג את זה, אבל היי, נשארת עם X כזה. אז כאן יש לי X, נכון? וכאן אני יודע שזה F של X בלבד שמפעיל עליי כוח. נכון? ברור הסיפור הזה? עכשיו, בבחינה, יכול להיות דו-מימדי גם, או חד-מימדי. תלת-מימדי, אפילו לא לשיעורי בית אני לא נותן את זה, בסדר? זה סתם מסובך. אוקיי? או דו-מימדי או חד-מימדי, כן? מעולה. אז כאן יצא לנו חד-מימדי, שזה הרבה יותר קל. כל הכניסה, זה קרה בגלל שהכניסה והיציאה, שניהם בציר X, נכון? אם היה לי כניסה ויציאה, אז זה כבר היה בעד דו-מימדית, בסדר? רו G, DV, נכון? זה הסיפור שלי? עכשיו, בגלל שזה אוויר, נכון? הרו הוא מאוד מאוד זניח, נכון? הרו הוא בערך אחד. הדבר הזה לא משמעותי, כן? דרך אגב, איך אני יכול למצוא את הדבר הזה? אני יכול להגיד שהרו שלי קבוע, ה-G שלי אותו דבר עבור כל המולקולות אוויר שלי, צא החוץ, אז אני בסך הכל צריך לעשות DV על CV. אז אם היה נתונה לי הגיאומטריה של המפלצת הזאת, נגיד דלטה Z מצאנו, נגיד פה רשום שזה, הנה זה יהיה L, וזה יהיה L חלקי 2, וזה יהיה A out, אני יכול לחשב את הנפח של זה ולהגיד כמה כדור הארץ מושך את כל המולקולות האלה למטה. בגזים זה ממש זניח, בנוזלים זה סביר, תלוי במהירויות, כן? בדרך כלל מהירויות גבוהות זה כבר לא רלוונטי הדבר הזה, זה יוצא 0 נקודה משהו, זה ממש זניח, כן? אז אני אזניח את זה במקרה שלנו, אז כן. למה? לרו. בוא נזכיר מה זה רו. מה זה רו? הנה קובייה. לקחתי את ה... יש פה. רגע, אל תזוזו. תפסתי. את הנפח הזה תפסתי, אוקיי? תפסתי את הנפח הזה. הנה הוא. זה מה שיש לי בתוך היד. מה בעצם תפסתי? בחדר הזה. תפסתי O2, תפסתי בעיקר N2, אולי מישהו ישתעל, יש לנו פה CO2. נכון? זה מה שתפסתי. כל הדברים האלה יש להם מסות. קילוגרם. נכון? אז רון אומר, רון, כמה תפסת DM, איזה מסה קטנה, לנפח קטן, DV. זה מה שתפסת. נכון? אז תפסתי ככה קילוגרם, ככה קילוגרם, בככה נפח. זה רו, ובדרך כלל, כל הקטע של זורם, זה להגיד, אני לא הולך לעבוד עם המולקולות האלה. It's insane, זה פסיכי. אני הולך לפשט אותם לתכונה מסוימת, שנקראת רו. כמה המולקולות האלה אוהבות זו את זו? לזה קוראים מיו, צמיגות. נכון? היחס ביניהם נקרא ני, נכון? צמיגות קינמטית. אז בעצם לקחנו, אני כבר חוזר לך, את כל הכימיה, ופישטנו אותה לתכונות כאלה. ועכשיו אנחנו רצים, ואנחנו מתייחסים שהקוביות האלה באינטראקציה זאת עם זאת, נכון? הנה מגיעה קובייה עם המונטנה לתוך הסיפור הזה. היי, הקובייה פה מלמעלה מגרדת את הקובייה הזאת, מפעילה עליה מאמץ, כן? אלה כל מיני קוביות שלוחצות על הסיפור הזה, הן מפעילות לחץ. כל התכונות שלנו בעצם לקחו את כל הכימיה הקוונטית, הכימיה והפיזיקה הקוונטית המסובכת, והפכו את זה למשוואות ניוטוניות, זה מה שעשינו, אוקיי? רוצה לשאול שאלה. כן, אם אנחנו מסתכלים על כיוון X או G, גם מבחינתי 0, G כבר לקחת. האמת שזה לגמרי נכון, כן, G שווה 0, וכאן שים לב שאין לך תרומה ב-Y בכלל, נכון? טוב, בוא נחזור לכאן. אז הזנחנו כוחות גוף, אבל איזה עוד כוחות יש לנו? כוחות שטח, מעולה, סרפרס. והם מתחלקים לשתי מפורסמים. מי השניים המפורסמים שלנו? לחץ. בדיוק, יכול להיות לנו לחץ, PDA, אבל לחץ זה לא וקטור. איך הופכים את הלחץ להיות וקטור? מה? יפה, DA זה וקטור, אבל שים לב למשהו, אבל בדיוק, סתכל על משהו מוזר. לחץ פועל לכל מקום, נכון?
כרגע המולקולות האלה שדיברנו עליהן, הן ג'יגל אראונד לכל מקום, הן תוססות והן רוקדות לכל מקום. אז אותו דבר היציאה פה, בואו נצייר את זה ככה, הנה כאן, אז יש לנו לחץ מהסביבה. אתם רואים את זה? בכל מקום יש לחץ. נכון, זה הלחץ החצים האלה שציירתי? זה מקומות פוטנציאליים שבהם המולקולות יכולות לתת אגרוף. זה הרעיון של לחץ. עכשיו, מה הלחץ שפועל על הדופן הזאת? בדיוק הפוך ל-DA שהגדרנו. DA הוא לכאן, נכון? אז מה שנותן פה את אלמנט הוקטוריות זה זה. DA נותן לי כיוון. P אומר, אני לוחץ הפוך ל-DA. בסדר? אני מנסה למוח את הדגל שלו. זה הרעיון. יש לנו פה את הלחץ. עכשיו, שימו לב למשהו ממש נחמד. אני מוחק את זה. אבל המשחן הזאת זה הלחץ שהנוזל מפעיל לי בפנים, נכון? לא. זה מה מפעילים לי על DA. על DA שלי. על ה-control surface שלי. מבחוץ. בסדר? וכאן איזה עוד חבר יש לנו? יש לנו גזירה, בדיוק, DA. עכשיו, שימו לב שאנחנו הזנחנו תופעות של צמיגות וחיכוך, אז אני אגיד שזה שווה 0. הזנחנו חיכוך. בסדר? אבל הזורם הזה זה לא זורם שזורם ככה באוויר. כאילו, זורם באוויר. זה לא אוויר שפה, זה לא עשיתי קונטרול ווליום על ענן כזה, איזה גז מכונית כזה, שאני רואה איך הוא מתנהג פה באוויר. אני בודק איך הוא מגיב בתוך הכלוב הזה שנקרא הצינור. אז יש לנו פה F חיצוני, נכון? שפועל עליו, שנותן לו עונש. אתה לא עובר מכאן, אתה כן עובר מפה, אני מרגיש אותך. בסדר? מה הכיוון של הכוח הזה? אני לא יודע. אבל זה קצת מזכיר פיזיקה 2, שיש לנו מעגל ואנחנו לא יודעים את כיוון הזרם. פשוט נשים פה F. דרך אגב, הוא חייב להיות באיזה כיוון? חייב להיות בכיוון X, נכון? אני יכול לוותר על הוקטור. אני פשוט ארשום פה קבוע שאני לא יודע מהו FX, והתוצאה תגיד לי למה זה שווה. מינוס, פלוס, לא יודע. בסדר? למה שזה לא יהיה מינוס? יכול להיות שהלחץ הולך לתת בראש. נכון? יש? מה זה FX? זה FX זה נובע מהנוכחות של הצינור שקלה את, את ה-control surface שלנו. בחרנו, תראי, אם הייתי עכשיו לוקח ענן, כן, אני יכול לעשות control surface על הענן. מסכימה איתי? והענן לא מרגיש שום דבר פועל עליו. אבל אם את הענן הזה אני קולע בתוך צינור, הוא כן מרגיש את הנוכחות של הצינור הזאת מפעילה עליו כוח. למה הכוח הזה שווה? אני לא יודע. נתתי לו את השם F, אוקיי? שאלו אותי מה הכוח שהצינור מפעיל על הזורם. הנה הכוח שהצינור מפעיל על הזורם. פה אני שם את הכוחות שפועלים על הזורם שלי. על הזורם שלי פועל מבחוץ לחץ, נכון? יכול להיות שמישהו גוזר אותו מבחוץ, נכון? ויכול להיות לנו FX. כוח של חפץ שמחזיק אותו במקום. את הענן, את הזורם שלנו. בסדר? ברור הסיפור הזה? אוקיי, בוא נעשה זה עוד פעם. מה רשמנו כאן? מה זה ה-F הזה? כוחות שפועלים על הזורם שלנו. מי זה הזורם שלנו? הזורם שנמצא בתוך הקונטרול ווליום, נכון? יש כאלה שמפעילים עליו כוח בנפח שלו, זה דיווי. יש כאלה שבלי לגעת בו יכולים למשוך אותו. בדרך כלל כוח חשמלי או כוח גרביטציה. הזנחנו את זה, בסדר? לא בסיפור, אבל זה ברור, נכון? יכול להיות שעל הקונטרול ווליום שלי, זה הענן היפה הזה שלי, פועל לחץ, נכון? זה הביטוי הזה? יכול להיות שמישהו גוזר אותו, נכון? גם יכול להיות. לא רק ניצב, אלא גם משיק. ויכול להיות שהדבר הזה נתקע במשהו, FX. זה לא לחץ? אה? כן. זה לא לחץ. זה לא לחץ. מה ההבדל? הלחץ, שימו לב, יש לנו, האם, נכון בחרנו שזה קונטרול, זה הגבול של הקונטרול סרפס שלנו? זה זורם פנימה, אבל יש לחץ שלוחץ עליו, נכון? יש פה לחץ, אפילו נתתי אותו, P engage, נכון? בסדר? יש לחץ שלוחץ פה, האמת שיש לחץ בכל מקום. יש כאן לחץ אטמוספרי, נכון?
יש פה לחץ אטמוספרי, מבחוץ. פי אאוט גייט. אה? כאילו, איפה נמדד פי אאוט גייט? אם אני עכשיו שם שם... כאן. כאן, זה פי אין גייט. בסדר? F גדול X זה האם יש חפץ שאני מרגיש, קוראים לזה בדרך כלל כוח ריאקציה, שמחזיק את הזורם שלי. האם יש חפץ שהזורם מנסה לדחוף אותו, והחומר הזה מחזיר לו בחזרה את הנורמל הזה, כן? למה אני לא נופל דרך הרצפה? יש נורמל, נכון? שמחזיק אותי. אותו דבר הזורם. למה הזורם לא... מה זה נורמל בעצם? בפיזיקה אחד, זוכרים? נורמל זה כוח שבעצם מגדיר שלא חדרתי את המשטח. נכון? בגלל זה יש נורמל. אם הנורמל שווה 0, זה אומר שאני עכשיו נופל. יש עליי רק MG. אבל כרגע יש MG ונורמל מהרצפה. אוקיי? הנורמל נקרא כוח ריאקציה. זה התגובה של המשטח אל הנוכחות שלי. גם החלקיקים האלה כרגע מרגישים שהם לא יכולים לחדור את הברזל הזה, את הצינור הזה. נכון, אבל מה דוחף אותם פנימה? לחץ. יש שם כוח, יש מישהו שנתן להם ביתה. יש קוביות כאלה שלחצו עליו, תיכנס מכאן. תיכנס מכאן. איפה? מה? תסתכלי, המולקולות האלה דוחפות לכל מקום. בפרט גם את זה. בפרט גם את זה, גם את זה, גם את זה. אני, אבל תראי, אני בכלל לא רשמתי אותו כאינטגרל, לא אמרתי איפה הוא קיים. PDA. על מה? PDA? כן. איפה, כאילו, איזה DA? אוקיי, בוא נרשום את זה. אוקיי. אז PDA, תסתכלו. PDA במקרה שלנו, PDA במקרה שלנו, הוא נראה ככה. שימו לב. זה הצינור שלנו, נכון? רואים אותו? כן? עכשיו כאן, בכל האזור הזה, איזה לחץ הוא פועל? פי אטמוספרי. רגע, גם פה פועל פי אטמוספרי, נכון? אז הם סוג של מבטלים אחד את השני בהשפעה שלהם, הכוללת. אותו דבר קורה פה, נכון? יש פה פי אטמוספרי. מה פועל כאן? פי אטמוספרי, וכאן מה פועל? פועל פי אאוט, נכון? שלמה הוא שווה? הוא שווה ל-P gauge ו-out, כן, בוא נעשה את ה-G למעלה, G out, ועוד P אטמוספרי, נכון? זה וזה נפל מכל צד אם אני רוצה את התגובה המשוקללת, ואני נשאר רק עם P G out על האזור הזה, נכון? כאן יש לחץ שדוחף את הפתח הזה. הוא מנסה למנוע מזורם לצאת החוצה. יש פה לחץ. אם היה פה וקום, שום דבר לא היה לוחץ על הזורם, לא לצאת. אבל מה יש כאן? כאן יש לחץ שמה עושה? שעוזר לזורם להיכנס פנימה. אני יכול כבר להבין שהלחץ פה כנראה הרבה יותר גדול מהלחץ פה. אז הוא דוחף אותו כל כך חזק שהוא אפילו מנצח את הלחץ שכאן. אבל כרגע אני ואת שוחים בתוך לחץ, פועל עלינו לחץ. אם אני לוקח צוללת ואני צולל למעלה, אני רוצה שהיא תהיה מאוד חזקה, כי הולך לפעול עליה לחץ רציני. כי רואו של מים הוא פי אלף יותר גדול מרואו של אוויר. ירידה קטנה ממש במטרים, ובום, כבר מרגישים את הלחץ בממברנה באוזניים. נכון? אז כאן יש לחץ, כאן יש לחץ. בואו נפתור את הפי הזה, אוקיי? ממש בואו נמצא אותו, אוקיי? כי הוא לא זניח בבעיה שלנו. טוב, אז אני רוצה לרשום את הפי הזה. אני מוחק את כל הפיתוח שעשינו פה, כי הוא לא באמת חשוב כבר, סיימנו אותו. ואני רוצה להתייחס רק ללחץ. אז אמרנו שיש לנו פה, בפתח הזה פועל לנו לחץ, נכון? שנקרא פי אאוט גייג', נכון? בכיוון הזה. אז הלחץ שם זה אינטגרל מינוס פי אאוט גייג', נכון? DA וקטור, נכון? אז למה זה שווה? הלחץ הזה אמרנו שהוא בכל נקודה אותו דבר, זה יכול לצאת החוצה, PG out, A, זה A, למה רשום פה out? זה in, נכון? סליחה, in ו-in, A, in ובסימן מינוס, נכון? רואים את זה?
עכשיו, יש כאלה שיגידו לי, אבל רון, יש פה יותר לחץ, יש פה גם את PATM. אני אגיד, נכון, יש פה גם את ה-PATM, הלחץ של האטמוספירה, של כל האוויר מעליי, אבל יש אותו גם פה, והם מתבטלים אחד עם השני. נכון? אז מה שמעניין אותי, אותו שטח בדיוק, A-in, נכון? אותו אחד בדיוק. A-in, אז עקרונית, הייתי צריך לעשות מינוס PATM A-in, אבל זה מתבטל אחד עם השני. זה וזה נופל. אתם רואים את זה? בסדר? יש? מצוין. נשארנו עם זה A-in. איפה עוד יש לי לחץ? יש לי פה, נכון? יש לי עוד מקום של לחץ. P-out, G-D-A, והפעם זה על A. out, נכון? זה שווה ל... מינוס P-out, G כפול A, out. יש לי את התרומה הזאת, את התרומה הזאת, ואין לי תרומה של לחץ אטמוספרי, כי היא תמיד מתבטלת מכל צד. בסדר? יש? מצוין. אז מצאנו את הביטוי הזה, את זה הזנחנו, את זה הזנחנו, וזה בעצם נעלם. רק בשביל הכוח, אז כן צריך להגיד שזה שווה בסוף ל-X כובע, כי המינוס... נכון, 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 נכון. וואו, איזה הערה מעולה. שמעתם מה הוא אמר? הוא אמר, DA שלך, הוא מצביע בכיוון הזה. נכון? מה זה DA שלנו? DA שלנו זה מינוס X כובע. אז כאן יש לנו פלוס, וכאן יהיה לנו בסוף פלוס P in, P in, A in. נכון? יש? ברור הסיפור הזה? מצוין. עכשיו... מה? הוספתי ב-R. מה זה ב-R? ב-out, בשניהם יש אותו כיוון. בשניהם יש אותו כיוון בדיוק. מצוין. אני הולך לכאן למשוואה, אני הולך פה למשוואה שלי ואני רושם. רגע, רגע. בסדר, אני רושם. אז מה יש לנו סך הכל? יש לנו F שאנחנו לא יודעים למה הוא שווה. נכון? אין לי מושג למה הוא שווה. ועוד, יש לי את שני אלה. P out, G, A out, ועוד P in, G, A in, בסדר? שווה למה? למה שרשמנו פה, נכון? row U בריבוע, A in, מוחק את זה ואת זה, אחד ועוד A in, A out. מעביר אגפים? איפה? מינוס. מעביר אגפים ומוצא את F שלי. חיובי שלילי, תלוי במספרים. בסדר? בואו רעיון, בואו נרשום את זה ונסגור את השאלה. F שווה מינוס רו U בריבוע A in, 1 ועוד A in, A out, וכאן יש לי מינוס P out, A out, מינוס P in, A in. זה הכל פועל רק ב-X, אני יכול להשאיר את זה ככה בגדלים. בסדר? יש? ברור הסיפור הזה? מצוין. אז מצאנו את הכוח הזה. אני רק רוצה לוודא משהו. כן, בסדר. FX הוא כאילו נורמל? נורמל מבחינתנו? FX הוא כוח ריאקציה. אם עכשיו אני בא לכאן, לשולחן הזה, ואני לוחץ עליו, מה ההבדל בין זה לבין... מה ההבדל? הפעלתי כוח שהוא המשקל שלי, הפעלתי כוח מהפרש לחצים עם הריאות שלי, ודחפתי אוויר. זה בעצם כוח ריאקציה שפועל עליי. אם הייתי משפריץ על קיר, נכון? זה האמת שכמעט עשיתי שאלה אחרת. עשיתי שאלה שאני משפריץ חלקיקים במים על קיר מסוים. כמה הקיר הזה נדחף? השאלה הייתה, בדיוק, מה הכוח שפועל על הצינור? אז אמרתי, כוח, זה האסטרטגיה שרצה לי בראש. אמרתי, אני רוצה כוח, משוואת המומנטום. זה ה-go שלי, כן? משוואת המומנטום. איזה כוחות יש במשוואת המומנטום? כוחות שקשורים לזרימה עצמה, וכוחות שמישהו מבחוץ מפעיל על הזורם מהנוכחות שלו. כן, בדיוק, טוב, תלוי מה שאלו. הזורם מפעיל על הצינור, אז זה הפוך, זה מינוס. זה מה שהצינור מפעיל על הזורם.
נכון? אוקיי? ברור הקונספט הזה? שאלות? כל זה סטטי? מה? כל זה בהנחה שזה סטטי? מה הכוונה בהנחה שזה סטטי? אם הצינור כן היה זז, אז... אם הצינור היה זז, אז כל הקונטרול ווליום שלי היה זז. היה מאוד מסבך את השאלה. לגמרי. הצינור היה סטטי מקובע, כנראה שמישהו הבריג אותו, בסדר? עם ברגים, ובגלל זה הוא מקובע, והוא ככה נועל את האוויר. בסדר? כמה דברים... טוב, תעשה פאוז ונעשה עוד סרטון קצר.